שלום, אני טל, בעלים של משרד תיווך שנקרא הבית של נדל"ן. היום אתם תוכלו לראות את אחת הדירות שאנחנו משווקים בגבעתיים. הדירה נמצאת ברחוב שקט וחד סטרי ברחוב גוש עציון. אחד היתרונות הגדולים שלה זה בעצם האור בגלל כיווני האוויר הפתוחים, והבניין יושב על הפינה של הרחוב. הדירה היא משופצת לחלוטין, מטבח מעץ מלא, מטבח מאוד גדול ומושקע, כולל החלפת אינסטלציה, חשמל, כולל 2 שירותים בבית. הדירה היא דירה מרווחת של 84 מטר, כאשר במקור הייתה דירת 3 חדרים. בעלי הדירה הפכו אותה לדירה של 4 חדרים, של כל אחד הוא 9 מטר. והדירה נמכרת מבעלי דירה, שאחת היתרונות שהם תמיד ישמרו על הבית יותר טוב. מאחל לכם בהצלחה.